אם זה הפסקת עבודה, הם בלו אותנו, הם איכשהו שמחים, הם איכשהו הבינו שיש פה עלים, הם לא רוצים שנמשיך הלאה, וזה בסדר גמור. אמרתי לו, מה הוא אמר לך כשהוא לקח אתכם בצד שמה? משה, המינהל. כן. אחרי הסחבקיות והקפה והכיפים, מה? תגידו עכשיו באופן גלוי. מתי אתם הולכים? אמרנו לו וואלה, לא יודעים. אז אמרנו באמת. אמרנו לו באמת. אני יודע שלגבעה יש המון סקס אפיל. איזה כיף, גרים במקום לבד, במדבר. אני רוצה להראות את הצד המבאס, את הצד החשוך, את הצד האפל. אז כולם הלכו, כולם נסעו לחתונה, וצלקו נשאר פה לבד, בחושך. לא יודע, עליי זה לא משפיע, אני כל הזמן חקלאים מהבוקר, ממש לא השפיע עליי. שנעלם. היא תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השב הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, היא תגיד אתה עייף מן המסע. היו פה שתי טענות עיקריות למה לא לשמור. טענה אחת, שלא מסוכן פה, שזה כמה אנשים אמרו. טענה שנייה זה שגם אם מסוכן פה אנחנו לא יכולים לשמור, ומה לעשות, אנחנו לוקחים את הסיכון. בוא תקבע איזה לימיט שממנו אתה שומר. אני לילה שיש כאן 3-4, עם כל הכבוד לך, לצלקו, לאיתי ולכל עם ישראל. אם יש לי יום עבודה אחרי זה אני לא יכול לבוא גמור. או אם יש לי לימודים אחרי זה אני לא יכול לבוא גמור. אז אם יש 3 או 4 אני לא אשמור. אז אני מעדיף למות ולא למות מעייפות. המקום נהיה רוטינה של מירוץ שליחים. רואי איך אני נמצא פה עד 5, ב-5 מגיע בן אדם עד 9, ב-9 בן אדם הולך עד 11. אין פה חיות במקום, אין פה אישור. יש פה פשוט נקודת שמירה. עד שיום אחד יהיה פה אישור. אם זה המבט. לא רוצה אותו.
אני אוהב מצלמה, יש להם איזושהי בעיה. אני אוהב מצלמה, אני כמו ביבי. צלם אותי בגלל, צלם אותי בגלל. ומי הוא זה מלך הכבוד, השם צבקות הוא מלך, השם צבקות הוא מלך. איי ניי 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 Nay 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 ושבו בנים ושב החמורים, תראו כמה חיות יש לנו. הנה מצקה